חברים, ואנחנו כאן בעוד סרטון, והתחדשנו קצת בציוד. תראו, הופה. אז יאללה, בואו נתחיל. היום אנחנו נשחק לא פיפה, נשחק מיינקראפט. זה עומד להיות כיף. ויאללה. אני אשחק איתכם קצת, אני אראה לכם את המשחק מי שלא מכיר, ואולי תאהבו, בואו נראה. יכול להיות שיהיה לי כמה הפרעות באמצע, אני אנסה לעצור ולקטוע כמה שיותר. אם יש מלא הפרעות, סלחו לי. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. רגע, מיקרוסופט אקאונט, הנה שנייה. אנחנו נפתח עולם חדש, ואני אלמד אתכם איך לפתוח עולם חדש. יש לי את my world, תראו, אני עושה creative new world. אתם רואים? כאן היה creative new world, עכשיו יש כאן creative new world עוד הפעם, נכנס, ואז בואו תראו, יש לי פה survival. survival זה אומר שזה עם חיים אמיתיים ואתם יכולים למות, וקריאיטיב יש לכם איזה בלוקים שאתם רוצים, אתם לא צריכים להתקדם, אתם פשוט משחקים. כאן יש לכם את הרמות, זה רמה מאוד קשה, זה רמה קשה, זה איזי, זה כזה קל, נורמל הרוב משחקים, והרד זה כבר למקצוענים. אתם לוחצים על קרייט, לחצנו מחכים והופה, אוקיי. אז הנה אנחנו בתוך העולם. דבר ראשון, להתחיל, אתה רואה תרנגולת, להתחיל להרוג. כאן חוצבים, אוקיי, כאן שמים את הבלוקים, כאן קופצים, כאן אתם הולכים לאינבנטורי, ובעיקרון זהו. עכשיו אני פשוט מנסה להרוג, זה מביא אוכל. אתם רואים את המד הזה? זה מד האוכל. אם הוא יורד, אז גם החיים האלה יורדים. יכול להיות מפלצות, יכול להיות דברים. המטרה הראשונה זה להשיג אוכל, ואז פשוט להתחיל לחצוב עצים. חציבת עצים זה הדבר הכי חשוב. בלי לחצוב עצים לא יהיה לכם כלום. בואו תראו, עצים, בואו אני אסביר לכם. כל חתיכה של בלוק אחד, בואו תראו, הנה, אני נכנס לאינבנטורי, אתם רואים שיש לי פה את זה, אני מחפש את זה, יש לי את זה, אתם רואים? את זה אני צריך לחוץ פעם אחת, בלוק אחד של זה מביא 4 כאלה, 1, 2, אפשר גם 3 ואפשר גם 4, ואז 16. עכשיו מזה אתם יוצרים תיבה, צריך ליצור תיבה בשביל ליצור הכל, זה הכי חשוב, אוקיי? ואז מקל, וזהו, זה בתכלס. עכשיו תראו איך אני יוצר. שם את התיבה, נכנס כאן לתוכה, עכשיו תראו, עובר טק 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 לחיילים וזה, ויוצר. הדברים הכי חשובים זה חרב וגרזן. לקחתי חרב, לקחתי גרזן, רואים? עכשיו תראו מה אני עושה, אני יוצר סירה כדי להתקדם. והופה, סירה. עכשיו את זה אני חושב שיהיה לי את זה באינבנטורי ואני לא אצטרך כל פעם לחצוב. עכשיו תראו, אני הולך בזהירות, יש fall damage. אם אתם מכירים פורטנייט יש fall damage, שאם אתם קופצים ממקום גבוה אתם מקבלים, יורד לכם החיים. אז אותו דבר, שמים את הסירה פה,
נכנסים לבתוכה ונוסעים. זה אולי קצת קשה, צריך לכוון, אבל הכל טוב. צריך למצוא מהר כפר, להסתובב, לראות מקומות שיכול להיות בהם כפר. כפרים זה בדרך כלל המקום הכי טוב לשרוד בו, כי הזומבים לא מגיעים לשם בגלל שיש שם נראה לי ויליג' קוראים לזה, וזה הם לא יכולים להרוג אותו, הוא בשנייה הורג. הנה יש כאן סוג של מקום, תראו מה אני עושה, אני יוצא ב-X. עכשיו תראו, הסירה לא תישאר פה. אני אחד חושב מהר, רואים? עד שנוצר. זה אולי מוריד, תראו, יש לזה חיים. ככל שאתה משתמש יותר זה נשבר יותר, אם זה נשבר אין לך. אז תנסו להשתמש על זה על דברים רק חזקים שכמעט ואי אפשר להרוס, כמו ברזל. הנה חזיר זה גם נותן. מי שרוצה לעשות אתגר יכול לעשות כשר. אוקיי, תראו, אני מתקדם, מחפש. אני רואה שמחשיך, בואו אני אלמד אתכם מה אני עושה. אני שם סירה, ויאללה, בואו נלכת למצוא. אם אתם נכנסים לתוך המים, יורד לכם החמצן, יש לכם חמצן. אם ירד לכם החמצן, כל פעם יורד לכם לב, ככה. טוב, אז מצאתי חדש. אוקיי, בואו נראה. יכול להיות, תראו, יש פה מלא שטחים ריקים. אתם רואים שם למעלה? ממש את זה, איפה שזה מצביע, כנראה שם יש שיר. אז תראו, אני קופץ, חוצב. אוי לא, עוד שנייה נגמר לי, אוקיי. כשיגמר לי, זה כנראה אני אצטרך לעשות חדש. אני ממשיך להתקדם. אני אחזור אליכם שמצאתי משהו מעניין. אוקיי, מצאתי פה מנהרה, קיבלתי קצת דמג', אז תראו מה אני עושה. אני אוכל. אוי לא, אתם רואים את זה? זה קריפרים. זה עומד להיות מפחיד מאוד. אוקיי, אני צריך לברוח. יש פה מלא זומבים. ועוד מעט מחשיך, וזה לא טוב. מחשיך חברים, מחשיך. אני חייב לברוח. זה דבר בסיסי שאפשר לחשוב. אז זה לא לעשות עם הגרזן, אם בעוד שנייה נגמר. אוי לא. אני בא לכאן בזהירות לא ליפול. אוי לא, אתם רואים את הקריפר? יש לי מספיק 1, 2, 3, 4, 5, 6, רגע. אוקיי. איי, נשבר. זה לא טוב חברים. אני במצב מאוד גרוע, מחשיך עוד שנייה. אוי, לא, כנראה זה יהיה הסוף. אני במצב מאוד גרוע. בואו ניצור שנייה. אוקיי.
עכשיו תראו. שם את זה, עכשיו תראו מה יש לי. אני יכול לעשות? למה? אין לי עוד מקל, שיט. אני אעשה רק... אוקיי. כנראה שאני אמות. והופה. יואו. זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. אני פשוט יתחיל לחצוב שנייה. אוי לא, אוי לא, אוי לא. זה ליד קריפרים וקריפרים לא אוהבים אנשים. אוקיי, רגוע. אוקיי, אתם רואים שחושך מוחלט? זה סימן טוב. טוב, אז אני אחזור אליכם שיהיה בוקר בו 3, 2, 1. בוקר טוב לכולם. אז עכשיו הסתכלתי שעשיתי טעות ושכחתי שם. הופה, אוי לא. תקעתי שנייה. שכחתי שם. רואים? זו טעות ענקית מאוד. אני אחצוב ככה. לאט לאט אתם תראו את זה יורד. קחתי סבבה. עכשיו ככה. והופה. שלג. לא יודע מה זה. זה לא שלג. בוא נחצוב שנייה. לא, לא, לא. לא, לא, לא. אוקיי, כן, זה שלג. לא, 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 לא. מה זה השטות הזאת? אימא'לה. לא, אני לא מאמין, אני מת. מה זה השטות הזאתי? חברים, מה זה השטות הזאתי? אני לא מאמין שפשוט מתתי. אני לא מאמין שמתתי עכשיו. איזה שטות. איזה שטות. על מה מתתי? אוי, לא. לא להסתכל לו לעיניים, לא משנה מה. הוא מאוד מסוכן, לא להסתכל לו לעיניים, לא משנה מה. עכשיו תראו איזה פרקוריסט. מה אומרים? טק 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 טק. טוב, בואו נראה אם יהיה פה משהו יותר מעניין. בעוד 3, 2, 1. אוקיי, בואו נראה. וואו, איפה אני? טוב, אז אני אסביר לכם למה אני נמצא. הסרטון שצילמתי לכם נכבה הטעינה ולא יכולתי להמשיך לצלם. אז זה כנראה היה הסוף של הסרטון. לא לשכוח לעקוב, לתת לייק, להירשם לערוץ, גם לערוץ הראשי,
ויאללה ביי.